אם מחבקים לי חזק, מה שאני לקחתי מזה, זה לא רק איך אני בתור אימא לילדים שלי, אלא גם איך אני אימא לעצמי, לילד שלי, איך אני מתנהלת בתור אישה בתוך בית, וגם כמובן איך אני מנהלת את הילדים שלי בצורה הכי טובה, כדי שכשהם יגדלו, הם לא יצטרכו לעבור את הסדנה הזאת. אני ממליצה את הסדנה הזאת לכל מי שרוצה לגדל את הילד שלה בצורה הכי נכונה שיש, וכמובן לגדל את הילדים שלה בצורה נכונה מאוד. הסדנה פותחת לאיזושהי מודעות מסוימת שאולי ידענו אותה לפני, אבל זה רק נותן כלים איך להתמודד עם זה ואיך לעבוד עם זה. מה אנחנו עושים עם זה ביום יום, בפרטים הקטנים, בילד שרץ לך לכביש. כאילו, במקרים הקטנים של היום יום, לא בתיאוריות הגדולות, כאילו, שאם בשביל להיות הורה טוב צריך להיות ככה וככה. זה ביום יום, בדברים הקטנים. וזה מה שעשה לי טוב.